שלום שלום, הנה מפגש נוסף בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. המפגש שלנו היום יתמקד במשה, באהרון ובעניינים של הסוואה והסתרת פנים. איתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ואפרת אסף שפירא, עוצרת משנה באגף לאומנות ותרבות יהודית. מפגש מהנה. שלום אפרת. אנחנו היום עומדים בפרשת כי תישא. מסתבר שאחרי שתי פרשות, שבהם משה מקבל את ההוראות לבניית המשכן והכנת כל בגדי הכהונה, זה היה פרשת תרומה ופרשת תצווה. פרשת תרומה פגשנו את שלמה המלך יחד עם פרופסור דליה מרקס. בפרשת תצווה עסקנו דניאל השלו ואנוכי בלעדיו ואביהו. ולפני שנגיע לעוד שתי פרשות שעוסקות במימוש הצו, שבהם בצלאל ואוהליאב, שני האומנים, עשו מה שמשה נצטווה. לפני שתי הפרשות האלה ישנה פרשה נוספת, פרשת כי תישא, פרשה מורכבת מאוד עם כמה וכמה נושאים. אנחנו נעסוק רק באחד או שניים מתוכם, אבל כדאי שנסכם ונאמר מה יש בפרשה. תחילה עניין הצו לפקוד את העם בעזרת מחצית השקל. את יודעת אפרת, אסור לספור את בני ישראל, כי זה יכול להביא סימן רע, נגף, אבל מותר לספור חצאי שקלים. לכן במפקד, במדבר, כל אחד מבני ישראל מגיל זה או אחר הביא חצי שקל, שקלו, ספרו את מספרי השקלים וכך ידעו מה מספר עם ישראל. אגב, בעקבות זאת עד היום נהוג לפני פורים לתת מחצית השקל כמעין מנהג או מעין כפרה על כך שכן מונים בני אדם וכיוצא בזה. בעקבות זאת ממנים את בצלאל ואהוליאב שנעסוק בו, אני מקווה, בפגישות הבאות, שהם הבנאים והעוצרים של המשכן. ויותר מאוחר מופיע סיפור הנורא מאוד על סיפור חטא העגל. זה מעניין שכאשר יוסף בן מתתיהו מספר מחדש על תולדות עם ישראל, הוא מדלג על הסיפור. הוא כנראה לא הצליח איכשהו לספר לקורא הנוכרי על הדבר הבלתי אפשרי. עם ישראל יוצא ממצרים. עכשיו הם ראו את המכות. ראו קריעת ים סוף. הגיעו להר סיני, משה לא מגיע, הוא מתמהמה סיבה זו או אחרת, והעם ישר חוטא בחטא הנורא של עשיית העגל, ואהרון, אוי לבושה, הוא זה שיוצר את העגל. נדבר על כך מעט בהמשך. ואז עניין סיפור משה שיורד מהלוחות, שובר את הלוחות בכעס, עולה מחדש לשכח את כעסו של האלוהים, יורד עם לוחות שניים כידוע לנו, ואז כמה וכמה מצוות, ובסוף גם הסיפור על קרינת פני אור משה, שגם אנחנו נדבר בו. כך שחשבתי שנעסוק בשני נושאים. נושא אחד יהיה סיפור אהרון וחטא העגל, אהרון הוא הגיבור של הפגישה הזאת, אחרי שדיברנו כבר על ציפורה, נדב ואביהו וכו', וסיפור על קרינת פניו של משה, עניין של קרניים ועניין של הסוואה וכיוצא בזה. אבל אולי נתחיל תחילה כמה פסוקים מהפרשה על חטא אהרון בפרשת העגל, ואני קורא, וירא העם, ואני גם מפרש אותו כדי כך מה נראה לי חשוב, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, הוא עלה למעלה כדי לקבל את הלוחות הראשונים, ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אין פה בקשה לעבודה זרה. יש פה בקשה לתת להם פסל שיהיה האלוהים. הם לא מבקשים איזה אלוהים אחר. הם רוצים את האלוהים שיצא ממצרים, משום שהעם הזה, עם של עבדים, לא יכול לעלות בדעתו אמונה באל בלתי נראה. הם צריכים משהו פיזי. אז הם מבקשים שיעשה להם אלוהים, כיוון שמשה לא איתנו כאן. ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. הנזמים דרך אגב פה הם באוזן, ולא באף, מעניין. אז אומר להם אהרון, פרקו את נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. יותר מאוחר נראה מדוע עשה כך. והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, לא נאמר שאנשים, נאמר שכל העם הורידו את נזמי הזהב, ויביאו לאהרון. ויקח מידם, ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה. עגל מסכה זה עגל יצוק, כלומר יחידה אחת מוצקה בדמות עגל. אנחנו זוכרים שבמצרים רוב האלים היו בדמות בעלי חיים. יכול להיות חתול, יכול להיות תנשמת, יכול להיות בעל חיים אחר. אז הוא נותן לעם את מה שהוא רגיל לו, אל בדמות עגל. ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. אלה האלוהים, הם לא כופרים, זה לא עבודה זרה כמו שאנחנו רגילים לומר, עבודת אשתורת, עבודת אשרה, לא. זה פשוט עבודת פסל מסכה של אלוהי ישראל. וירא אהרון, בוא נזכור את המילה, וירא אהרון, הוא ראה, ויבן מזבח לפניו,
גם זה לוקח את הזמן, בונה המזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר חג לשם מחר, לא עכשיו, חג לשם מחר. וישכים ממחרת, משה עוד לא יורד, ויעלו עולות לפסל, ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. לצחק יכול להיות שמחה, הילולה, וגם יכול להיות עניינים של גילוי עריות או דברים מעין אלה, כי השורש צחוק, יש לו גם הקשרים כאלה. זה הסיפור הנורא. אבל לפני שנמשיך, נדמה לי שמגיע לנו לראות את הגלריה שאנחנו נמצאים בה, ואת אפרת האוצרת. אז היכן אנחנו, אפרת? אז אנחנו נמצאים בגלריה שמוקדשת ללבוש ולתכשיטים, באגף לאומנות ותרבות יהודית במוזיאון ישראל. ובעצם אוסף הלבוש והתכשיטים של האגף שלנו הוא מהנדירים הגדולים והייחודיים בעולם בתחום הלבוש המסורתי. באוסף הלבוש של האגף לאומנות ותרבות יהודית יש כ10,000 פריטי לבוש. 10,000 פריטי לבוש. אני לא רואה 10,000 פריטי לבוש כאן. נכון, כי אנחנו הרי, המוזיאון בכלל מעלה לתצוגה רק חלק מאוד קטן מהאוספים שלו, השאר נשמר במחסנים בתנאים אופטימליים, כשמדי פעם יש לנו תחלופה, זאת למשל תצוגת קבע. אז גם בתצוגת קבע אנחנו מחליפים בטח כשמדובר בטקסטיל או בלבוש או בחומרים רגישים. אבל האוסף שלנו נאסף על פני כמעט 100 שנה, עוד מבצלאל הישן. אנחנו נעסוק בו בשבוע הבא. נכון, בדיוק, וזה מתאים לעניין של בצלאל. והוא כולל באמת פריטי לבוש מכל קהילות ישראל בעולם. ישראל היא גם ארץ של מהגרים שהגיעו אליה, ולכן מכל מקום הביאו את הלבוש שהיה נהוג בארצות המוצא. זאת הסיבה שיש לנו אוסף כל כך עשיר וגדול גם של לבוש מסורתי, פשוט בגלל שבאמת הגיעו לכאן אנשים מכל מקום. עכשיו, היהודים, בכל מקום שבו הם חיו, הם התלבשו כמו הסביבה. ובעצם כשאנחנו נמצאים בגלריות של הלבוש והתכשיטים של האגף שלנו, אז אולי זה לא כל כך מדויק ונכון לדבר על לבוש יהודי, כי בעצם למעט הציצית, הטלית, אין כמעט דבר כזה לבוש יהודי. אנחנו כן יכולים לדבר על מאפיינים יהודיים בלבוש, ואנחנו ניגע בזה. חוץ מכובעים אנטישמיים של ימי הביניים, כן. והם לבוש יהודי לצערנו. אז זהו, יש לבוש יהודי, גם פה בגלריה, שזה לבוש שזה סממן יהודי. זאת אומרת, מאפיינים יהודיים בלבוש, זה בהחלט אפשר לדבר עליהם, או מבחירה או מכפייה, או בכפייה. אבל אנחנו, ועוד דבר מעניין על האוסף, שרוב אוסף הלבוש שלנו הוא לבוש נשים. לבוש נשים ולבוש טקסי. בוא אליי הביתה, תביני למה זה נכון. אני חושבת שזה קשור בהקשר הזה שהרבה פעמים הגברים שיצאו לעבוד והיו בקשר עם הסביבה, עברו ללבוש, מה שאנחנו קוראים אולי לבוש אירופאי או מערבי או מודרני, בשלב מוקדם יותר מהאנשים שבעצם נשארו במרחב של הבית. ואם כבר מדברים על נשים, וגם בהקשר למה שדיברת קודם על התכשיטים, אז כאן יש גם את גלריית התכשיטים של האגף שלנו, ומה שמעניין בהקשר של תכשיטי נשים ותכשיטי הנשים בחברה היהודית, זה שהתכשיטים היו חלק, הרבה פעמים, או חלק מהנדוניה, אבל בכל מקרה חלק מהרכוש הפרטי של האישה, של הנשים. אפשר לראות למשל את המערכת שיש לנו כאן של כלה יהודייה מג'רבה, שיש לה כיסוי ראש קופיה שעשוי כמו ממטבעות זהב, וגם איתור של מחרוזות וענקים שונים, ובעצם זה היה הרכוש שלה. האישה יכלה לעשות עם הרכוש הזה מה שהיא רוצה, לפעמים בצוק העיתים גם למכור חלקים מהלבוש, מהתכשיטים, לא מהלבוש, על מנת לעזור לפרנס את המשפחה. זה דרך אגב קרה הרבה במקרה שכשעלו ארצה. חלק מהאנשים מכרו לאט לאט חלקים מהתכשיטים שלהם. יש מקרה מאוד מעניין בהקשר לתכשיטי אישה, נשים מטורקיה, מאזמיר. זה ענק שקוראים לו אוגדרו, שזה גם חבל תלייה בתרגום חופשי. ושני צמידים, מניע דיצ'טון, כאילו צמידי ידיים, והם היו ניתנות לכלה על ידי או אחד מהגברים במשפחה.
אני אומרת, יכול להיות האב או האחים, וזה היה רכוש האישה, והן היו משתמשות בזה אנשים על מנת לרכוש לעצמן חלקת קבר. אז זה ממש, באמת, העניין הזה בהקשר של חטא העגל שאנחנו מדברים עליו, והאיסוף של תכשיטים, אז העניין הזה שאנשים נתנו גם באמת מהרכוש המאוד מאוד אישי שלהם, המאוד פרטי, וזאת משמעות שיש לה המשכים בעצם לכל אורך הדורות. הבנתי. דרך אגב, שאני סיירתי קצת לפני המפגש בגלריה של התכשיטים, ראיתי הרבה תכשיטים שיש עליהם סימנים שנראים לי כמו קרניים. על מערכת התכשיטים של האישה מג'רבה יש הרבה מאוד, ולא רק של התכשיטים של האישה מג'רבה, אלא על תכשיטים בכלל אנחנו רואים הרבה מאוד מוטיבים מגנים, קמאיים. אחד מהמוטיבים הוא קרניים. קרניים בדרך כלל זה צורה של סהר הפוך, שהקרנב כלפי מעלה, וזה בעצם כדי לנגוח את הכוחות המזיקים. עכשיו, קרניים כמשהו שנוגח, וקרניים גם אנחנו, כמו שנדבר אחר כך, הקרניים, אחת הפרשנויות לקרנו פני משה, הקרניים האלו. אז כדי שלא אשכח בהמשך, אני רוצה לומר משהו כדי לתקן מה שנראה לי טעות די נפוצה. כאשר הפסלים של משה, ציורים של משה עם אלה קרניים, קרני חיה, נוהגים לתלות את הקולר באשמת המתרגם של התנ"ך ללטינית, הירונימוס, שתרגם קרנו פניו בעניין של קרניים ממש. ובעקבות זאת כמובן כל האומנים של ימי הביניים, כולנו זוכרים את משה המקורנן וכו'. אבל מורי ורבי יוסף היינימן, באחד ממאמריו, טען שזו מסורת יהודית קדומה מאוד, שהירונימוס שישב בבית לחם, בדרום ירושלים, במנזר, ותרגם את התורה ללטינית, את התנ"ך ללטינית, אנחנו יודעים שיהודים מבית לחם התגנבו אליו כדי לעזור לו בפרשנות כלשהי, ומאוד ייתכן שהמסורת הזאת, שמוכרת לנו מטקסטים עתיקים, לפי היינימן, ואני תלמידו, היא מסורת יהודית שכבר אז הבינה את הקרניים כמשהו שמנגח. כי יש מסורות קדומות בתרגום הארמי וכו', כאשר משה עלה להר סיני לקבל את התורה, המלאכים ניסו למנוע ממנו להגיע לשם, כי התורה שייכת למלאכים ולא לבני אדם, ומשה נגח אותם בקרניים שיש לו. אז ייתכן מאוד שהמסורת הזאת היא לא בדיוק שגיאה, אלא פרשנות אפשרית כלשהי, אבל נגיע אליה עוד בהמשך, אבל שלא אשכח את הדבר הזה על ההגנה שבקרניים. אז אם אנחנו רוצים להמשיך, לחזור לסיפור על אהרון, הסיפור הזה היה קשה לפרשנים לדורותיהם. היעלה לדעת שאבי שושלת הכהונה ישתתף פעולה עם הערב רב הזה שמבקש אלוהים, ועשה להם גם פסל וכיוצא בזה. אז יש מפעל מאוד מרתק של פרשנויות שמנסות להצדיק או להחליש את אשמתו של אהרון, וראה לך כמה וכמה דוגמאות. נקודה ראשונה, הוא ביקש שיביאו מן הנשים, כי הוא חשב שנשים לא יתרמו. הוא אמר, הנשים ודאי לא תשתתפנה בדבר, כי הגברים הם שלוחצים לעשות להם אל, הוא האמין שהאישה לא תיתן, ובאמת הפסוק היה, ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב. ולא נאמר שאנשים פרקו את נזמי הזהב, ולכן המדרשים אומרים לא פעם שאנשים לא השתתפו בחטא העגל. כלומר, אנשים יצאו זכאיות מן החטא הנורא הזה, אבל זה משום שנאמר, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, והעם פורק את עצמו. 2, כאשר אהרון רואה את העגל, הוא אומר חג לשם מחר. הוא מבקש עוד יום של תחייה. יכול היה לבצע את זה מיד באותו יום, הוא דוחה לעוד יום. והכי מעניין, כבר קראתי לפנייך, היה כתוב שמה, וירא אהרון ויבן מזבח לפניו. נראה לי פשוט, אהרון ראה ובנה מזבח. המדרש לא מוכן לקבל את הקריאה הזאת, והוא משנה את הניקוד. ואומר וירא אהרון, כלומר אהרון פחד, לא אהרון ראה, אלא פחד. היינו במקום השורש רש א' ה' זה י' רש א', ירו. אהרון פחד, ובמקום ויבן זה הבין, לא בנה, עוד אפשרות לקרוא את המילה ויבן, מלשון הבנה, ובמקום מזבח, מזבוח לפניו, ממישהו שנזבח לפניו. אהרון ראה מי שנזבח לפניו, וזה הסיפור על חור, שעוד יתקל בו גם בהמשך הפרשות, על חור שניסה למנוע מן העם את המעשה הנורא הזה. חור היה בנה של מרים לפי המסורת המדרשית, והוא ניסה למנוע את העם מן העשייה הזאת, וכאשר העם סירב, הרגו אותו. אז כאשר אהרון ראה מי שנזבח, היינו נרצח לנגד עיניו, אז הוא פחד ועשה מה שעשה. ולכן המילים שמגנות את אהרון, וירא ויבן מזבח, המדרש קורא וירא, והבין ממי שזבוח לפניו, שאם לא יעשה מעשה, גם זה יהיה גורלו. ואז אומר אהרון, זה שוב בתלמוד הבבלי, אמר, אם אני לא אשמע להם,
יעשו לי כמו שעשו לחור, ואז אין שום תקווה לגאולה לעם הזה. אז עטיב לי שיעבדו לעגל, אחר כך הדבר יתוקן, מאשר יחטאו בהריגת כהן. אז זה בכלל מסורת מאוד מאוד מעניינת. אבל התורה לא סלחה לו, כי בספר דברים, כאשר משה חוזר ומספר את סיפור מעשה העגל, הוא אומר שם כך, ויתפוס בשני הלוחות, שיורד עם הלוחות, אתה זוכר את הסיפור? זה כמובן חגיגה גדולה לכל האומנים, איך נראו הלוחות, עגולים, לא נראו. ויתפוס בשני הלוחות, ואשליכם מעל שתי ידיי, ואשברם לעיניכם, ואז ויתנפל אל השם כראשונה 40 יום ו40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, על כל חטאתכם אשר חטאתם לעשות הרע בעיני השם להכיסו. מדוע? כי יגור אותי, פחדתי, מפני האף והחימה, אשר קצף השם עליכם להשמיד אתכם, וישמע השם אליי גם בפעם ההוא. בהמשך, ובאהרון התענף השם מאוד להשמידו. השם כעס זעם, חרון אף של אלוהים, להשמיד את אהרון, אבל משה אומר, ויתפלל גם בעד אהרון בעת ההיא. כלומר, מה שלא מסופר בספר שמות, שגם אהרון היה בסכנת מוות, שאולי היה ראוי לו, מסופר בפריפריה, בספר דברים, כך שאהרון לא יוצא נקי לחלוטין מהסיפור המקראי, אבל לא במקום המקראי שלו. ואחרון, בואו נחזור למה שהבטחנו לדבר עליו, הקרינה קרני משה. מה מסופר לנו כך? שוב נחזור אל הפסוקים, כי מתוכם אנחנו נצא. וגם בפסוקים האלה שנקרא עכשיו, שימי לב, נזכר אהרון, מודגש אהרון. ויברד את משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה, ברידתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן עור פניו בדברו איתו. שמעתי את העין של עור פניו, למרות שיש הרבה מפרשים שבעצם היה כתוב קרן עור פניו, היינו את הקרינה של אור ולא קרינה של עור. וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, אפשר היה לומר ויראו בני ישראל, וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן עור פניו, ויראו מגשת אליו. יש פה גם כן לראות ראייה, וגם אהרון פחד. ויקרא אליהם משה, וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה, וידבר משה עליהם. ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל, ויצווים את כל אשר דיבר השם איתו בהר סיני, ועכשיו מבחינתנו, והחל משה מדבר איתם, וייתן על פניו מסווה. משה מסתיר את פניו, ודאי משאיר רק עניין, ודאי חור לעיניים. ובבוא משה לפני השם לדבר איתו, יסיר את המסווה, עד צאתו. מדבר עם השם פנים בפנים, בלי מסווה כמובן. ואז הוא יצא ודיבר את בני ישראל את אשר יצווה, מה שנאמר לו, והוא יורד עדיין בלא מסווה. וראו בני ישראל את פני משה כי קרן עור פני משה, שמשה מדבר איתם, את הצו האלוהי הוא עדיין מקרין, ואחר כך השיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו. המסווה בעצם היה ברגעים שמשה לא דיבר את דבר האלוהים לעם, אז הוא הולך עם מסווה כלשהו, ומתאר לעצמי שציירים ניסו כנראה, אני לא יודע, לא מומחה בזה, ועדיין ניסו לצייר את המסווה בדרכים שונות, כל אחד לפי הבנתו את המילה מסווה. אז נשארת השאלה, מה לדעתך? מה הייתה מטרתו של המסווה הזה? לטובת מי? לטובת משה, האנשים? אני לא מבין איך את רואה את הסיפור הזה של המסווה. לטובת מי הוא? אז אני חושבת שמסווה הוא גם לטובת הלובש, או מי שעוטה את המסווה, וגם לטובת האנשים שמסתכלים עליו. זאת אומרת, יש כאן איזושהי הגנה כפולה, כי יכול להיות, זה קצת כמו היום עם המסכות, שאנחנו כולנו מסתובבים איתם, ואני מקווה שבקרוב אולי כבר לא נסתובב איתם, שבעצם אנחנו עוטים את המסכות, זה גם מגן עלינו, וגם מגן על האחרים מפנינו. זאת אומרת, יש כל הזמן את הדואליות הזאת, ואני חושבת שבייחוד כאן עם היראה והלראות. זאת אומרת, כל הזמן יש איזה משחק של איזשהו דיאלוג של מוגן ומגן והגנה, ומפני מי אנחנו מגנים. אבל העניין הזה שיש כאן עוד משהו שהוא מאוד מאוד חזק, ואני חושבת שיש לו המשכים גם בעולם התרבות החומרית היהודית, ההגנה על הקדושה, או ההגנה מפני הקדושה. כי בעצם אור פניו של משה קורן לאחר המפגש שלו עם האל. ובעצם זה מה שגורם אולי לפניו לקרון. ואנחנו מכירים את זה שאנחנו עוטפים ומכסים ומסווים
את הקדושה. למשל, ספר התורה. ספר התורה הוא אף פעם לא חשוף. אנחנו עוטפים אותו במעילים או בתיקים, זה תלוי כמובן בקהילות השונות, יש כיסויים שונים. אנחנו מכסים אותו גם במפה וגם במעיל וגם בתיק, והוא גם בארון קודש וגם פרוחות, זאת אומרת, וגם אסור לנו לגעת בספר התורה. בעצם אנחנו לא נוגעים בספר התורה ביד מפאת קדושתו. אז זה גם העניין של הקדושה שהיא בעצם יכולה לגרום איזשהו נזק, אבל גם אולי יש את העניין של הכבוד בפני הקדושה. התפקיד של היד, אני חושב, בזמן קריאת התורה, זה למנוע נגיעה ליד עצמה, ואני יודע שאנשים שמנשקים את ספר התורה, מנשקים עם ציצית. עם ציצית. או עם ספר תורה, אפילו עם את התורה העטופה, את הפרוכת שלה, או מה שלא יהיה, המעיל, מנשקים עם ספר ביד שנוגעים בספר. כלומר, זה הרתיעה. זה ממש, מן הקדושה. יש כאילו ממש כמו מתווכים של הנגיעה, וגם יש עוד מנהג כשלא קוראים נגיד עם יד או משהו, אז גם עם מטפחת או משהו, זאת אומרת, באמת, אף פעם אין נגיעה חשופה. ואני חושבת שזה משהו, באמת הרצון, וזה גם, שוב, זה בא גם מרצון להגן מפני, גם מרצון להגן על, וגם מהכבוד שאנחנו רוכשים לקדושה. הרי ספר התורה בעצם גם מעניק את קדושתו לכל מה שקרוב אליו. זה לפי דרגות קדושה. למשל, ואי אפשר להחזיר אחורה. למשל, אם יש סמלת אישה, או מטפחת, או לא משנה, שהופכים אותה אחר כך למעיל לתורה, או למעטפת לתורה, היא אף פעם לא תוכל לחזור אחורה ולהיות שוב בגד. מה שנקרא מעלין בקודש, מעלין בקודש ולא הורדה. כן, העלאה בקודש ולא הורדה, ובאמת זה העניין הזה של המרחק מהקדושה והקרבה לקדושה וההגנה. אבל אני שמח דווקא על המשחק של לראות ולראות. כן. לשון ראייה ולשון יראה יחד של הדברים עצמם. תראי, זה מופיע גם במדרשים. ושוב מדגישים בניסיון הזה את אהרון, כי כפי שראינו, התורה הדגישה שגם אהרון, הכהן הגדול, היה בין הפוחדים והחוששים. אז אומר לי המדרש, רבי שמעון בן יוחאי אומר, בואו ראה, מה כוח עבירה קשה? למה מביאה עבירה קשה? עד שלא פשטו ידיהם בעבירה, עד שלא חטאו, מה נאמר בהם? הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר. את זוכרת מתן תורה? מתן תורה, אלוהים מתגלה כאש על ההר, וכולם מסתכלים. ובים אפילו שפחה ראתה את הקדוש ברוך הוא, לא פחדו לראות אותו. לא יראים ולא מזדעזעים. משפשטו ידיהם בעבירה, משהתחילו לחטוא, מה נאמר בהם? וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פניו, ויראו מגשת עליו. אפילו אהרון, אני מדגיש את הנקודה, מדובר פה בכהן הגדול, לאחר שחטא, גם הוא פחד אימים, בהשוואה לכל עם ישראל שהביט באלוהים, והדבר הזה לא הייתה שום בעיה, או בנוסח אחר, במדרש אחר. אמר רבי אבא בר כהנא, 7 מחיצות של אש היו כוססות זו בזו. כוססות בכף, זה כנראה נוקסות זו בזו. אש ועוד אש ועוד אש. 7 הופעות של אש, והיו ישראל רואים ולא מתייראים ולא מתפחדים. וכיוון שחטאו, אפילו פני הסרסור לא היו יכולים להסתכל. אל תבלים המילה סרסור. המילה סרסור היום לצערנו קיבלה משמעות מאוד מאוד שלילית, שמי שמתווך כולן יודעים בין מה למה, אבל סרסור בלשון המקרא זה פשוט מתווך. מי שאיש ביניים, סוחר או כל דבר אחר. משה הוא הסרסור, אני אומר את זה ואני נבהל, משה הוא הסרסור בין אלוהים לבין עם ישראל, אז אפילו על פניו של הסרסור לא יכלו להסתכל. לא רק על פני האלוהים, אפילו על פני הסרסור, פעם אחרונה הסרסור. על סרסור לא יכלו להסתכל, וכולל אהרון עצמו, או גיבור של הפרשה שלנו, או לפחות הפגישה שלנו היום, גם אהרון עצמו לא יכול היה להסתכל בפניו של משה בגלל הקדושה. אני חושב שבשבועות קודמים דיברנו על נדב ואביהו, שהתקרבו אל הקדושה יותר מדי, וזה עלה להם בחייהם. הקדושה מסוכנת. היא לא רק דבר נפלא ונהדר, היא דבר מסוכן, ולכן כהן לפני שהיה נכנס לעבודה בקודש קודשים, צריך להיטהר, וצריך לא להיות שיכור ולהיכנס ביראת, ממש מפחיד, כמו מהרבה בחינות גם בתי כנסת למי שמאוד מקפיד בדברים. כבוד בית הכנסת זה בעצם כבוד המקדש, כבוד המשכן, יש משהו בדברים האלה, וכמובן נושאים של השוואה.
אבל אם אני עובר מהדבר הזה של העניין של פני משה, אני רוצה גם לומר שמדרש אחר טוען שהמסווה הזה שמשה זכה לו זה שבח פרס על התנהגותו בסיטואציה אחרת. ורק המדרש יכול לקשר שתי סיטואציות רחוקות. למה אני מתכוון? מעמד הסנה. כולנו זוכרים, משה עם הצאן שלו, לפתע רואה סנה בוער באש, והסנה איננו עוקל, ואז הוא ניגש לראות מה שקורה שם, וכאשר הוא שומע את כל האלוהים מתוך הסנה, נאמר ויסתר משה פניו. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט. כלומר, הוא מכבד את המראה הזה בזה שהוא מסתיר את פניו, והוא ירא מהבטה. אז אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חלקת לי כבוד, אני חולק לך כבוד. אתה חלקת לי כבוד כאשר ויסתר משה פניו, לכן עכשיו בני ישראל מכבדים אותך שאתה מסתיר את פניך. ואתה חלקת לי כבוד כי יראת מהביט, עכשיו עם ישראל יראים מהביט עליך, לגשת עליך. כלומר, בשכר, הקדוש ברוך הוא נתן את השכר למשה אחרי הרבה מאוד שנים, בין מעמד הסנה לבין המעמד הזה. זה כמובן דרכו של המדרש לראות קשרים בין דברים שונים, וזה גדולתו של משה, דווקא שהיה לו המסווה, ובעם ידע שמאחורי המסווה יש דמות אדירה, ורק כשהוא נתן לדבר האלוהים, המסווה הזה הורד מעל פניו. אז אולי אנחנו נעבור לעניין אחר שקשור למסווה נדמה לי, וזה הצניעות. כשמדברים על הכבוד שאתה מציין פה, שכמו שמשה כיבד את האל ואז עכשיו העם מכבד אותו, בעניין הזה של כבוד והסתרה, אני חושבת שכדאי לציין גם את העניין של כיסוי ראש גברים. כמו שאפשר לראות פה מאחוריי, בעצם גברים יהודיים נוהגים לכסות את ראשם. עכשיו, זה לא הלכה מחייבת, זה רק החל, פחות או יותר מהמאה ה-19, זה הפך להיות מוסכמה מחייבת שגברים יהודים מאמינים מכסים את ראשם. הנוהג הזה היה נוהג שהיה בעיקר בזמן תפילה ולימוד. גם השולחן ערוך במאה ה-16 מזכיר את זה. ובאמת רואים את העניין הזה של הכיסוי ראש כאיזשהו סוג של ענווה ונתינת כבוד לאל, או אפילו לעיסוק שבקדושה או לעיסוק שבלימוד. אני חושבת... הרבה מפרשים את כיסוי הראש של הגברים, בין אם זה משהו גדול, שטריימל או כיפת בנט כזו קטנה, כמעט ביטוי ליראת כבוד למישהו שנמצא מעליך, ואתה שומר על איזה מרחק ממנו על ידי כיסוי שלך, על ידי מסווה כלשהו שמסתיר בינך לבין הקודש שמאחוריך. ייתכן מאוד שזה עומד באמת מאחורי דברים עצמם, אבל אני מתאר לעצמי שכיסוי ראש של נשים הוא דבר הרבה יותר נפוץ, הרבה יותר מרכזי. כיסוי ראש של נשים זה באמת קשור יותר אולי לעניין של צניעות. גם זה לא מהתורה, זה רק מתקופה מאוחרת יותר, וזה גם הפך לאיזשהו נוהג מחייב, אבל שוב, זה לא מהתורה, ואנחנו רואים באמת שיש על זה הרבה מאוד פרשנויות ואפשרויות, וגם כאן מאחורינו יש כיסויי ראש נשים מקהילות שונות, חלק מכיסויי הראש מיוחדים ליהודיות בלבד, חלק הם זהים לחלוטין לאלו של הסביבה. כך זה בכל ענייני הלבוש, ובעניין המסווה יש גם את עניין הסתרת הידיים הרבה פעמים, שאנחנו גם נראה שמסתירים את הידיים לכבוד, מפאת כבודו של מישהו אחר, או של האל, או של אדם מכובד. זה אני לא ידעתי, שגם מסווים את הידיים. מסווים את הידיים. הידיים נותנים ביטוי לאישיות, כמו שהפנים. כנראה. אמרתי את זה בשעתו מאחת הצורות כאן, שהידיים זה בעצם חלק מההבעה שלך. זה גם ידיים, כפפות וכו', אבל אני רוצה להגיד לך, כיסויי הראש של נשים, כוללים גם את הפנים עצמם, את העיניים ואת השפתיים, או רק את השיער? לא, כיסויי ראש, כשאנחנו מדברים על כיסויי ראש, אנחנו מדברים על כיסוי ראש שהוא רק הראש. כשאנחנו מדברים כבר על כיסויי ראש על כיסויים של צניעות, אנחנו כבר מדברים על משהו אחר. בעצם אנחנו מדברים, כבר אנחנו נכנסים לעולם של עטיפות הנשים. ובעצם אנחנו יודעים שכבר מהעת העתיקה היה נהוג שנשים מכובדות מכסות את פניהן, או אותות צעיף על פניהן. אנחנו מכירים את זה גם מהמרחב שלנו, גם מהמרחב של מרכז אסיה. ובעצם זה היה סמל לאישה ממעמד גבוה, לאישה מכובדת. נאסר על נשים לא מכובדות, נשים עובדות או פרוצות, לכסות את פניהן. ובעצם בתוך העניין הזה של מרחב שבו
כבוד של אישה קשור גם בזה שהיא מכסה את פניה, אז אנחנו רואים שמהעת העתיקה זה בעצם מתגלגל עד ימינו אנו. שתי עטיפות הנשים שכאן מאחוריי נעטו על ידי נשים יהודיות במרכז אסיה. עטיפת הנשים שמשמאל כאן זאת עטיפת נשים מעיראק. זאת עטיפת נשים שהייתה מאוד מאוד מקובלת על נשים יהודיות במאה ה-19 וראשית המאה ה-20 בעיראק. זה עשוי משי, היא נקראת איזר, ויש רעלה, חיליה, מערוגה משערות של מזנב סוס. העטיפות האלה היו במקור גם העטיפות החיצוניות של נשים מוסלמיות וגם של נשים נוצריות. באיזשהו שלב, הנשים המוסלמיות עברו לסוג אחר של עטיפה, לעבאיה. הנשים היהודיות נשארו עם העטיפה הזאת, עם האיזר. ואז קרה מה שקורה הרבה פעמים בלבוש יהודי, שזה הפך להיות מזוהה כלבוש של יהודיות, כמו שקרה לשטריימל, שהיה במקור לבוש אצולה מזרח אירופאי. אז הזנבות של השואלים האלה על הראש. כן. האיזר הזה נהרג באחד מבתי המלאכה המפורסמים ביותר לאיזרים שהיו בבגדד, בעיראק, על ידי אבו אליזר, ששמו העברי היה מנשה יצחק סעת. הוא עלה לארץ בשנות ה-30, ויש בית כנסת על שם משפחתו בבית הכרם, כאן בירושלים, ובעצם מאז הסתיימה תעשיית האיזרים בעיראק. בכל מקרה אני מבין שהיא יכולה לראות דרך היא יכולה לראות, זה הריגה צפופה, אבל אפשר לראות דרך זה. עכשיו, זה באמת אז סוג אחד של עטיפת נשים שמוכרת לנו מהמרחב של מרכז אסיה. סוג אחר הוא הצ'דור והרובן, זאת עטיפת נשים של נשים יהודיות בהרת שבאפגניסטן. מה שקרה זה שזאת בעצם עטיפה שהנשים היהודיות הביאו איתן ממשהד להרת. ובהרת זה היה סימן ההיכר של נשים יהודיות בלבד. מאוחר יותר, גם הנשים היהודיות באפגניסטן, למשל הנשים של קבול, עטו על עצמן בורקות כמו המוסלמיות. אז בעצם יש לנו כאן שתי דוגמאות של עטיפות נשים, שהן גם מתייחסות באמת ללבוש של הסביבה, לעניינים של צניעות. אבל מה שמעניין, שהרבה מהאנשים שרואיינו, לא על ידי, אבל על ידי אוצרות האגף לדורותיהן, בעצם דיברו על זה שהעטיפה הזאת, העטיפות האלה, מעניקות גם איזושהי תחושה של ביטחון. בעצם את הולכת ברחוב, את אנונימית, את רואה ואינך נראית, את מוגנת, וזה איזושהי סוג של הרחבה של הגבולות של הבית גם אל תוך הרחוב. וזה מעניין להסתכל על זה בטח בעיניים שלנו היום, שאנחנו רואים הרבה רעלות ובורקות וזה, ואנחנו ישר חושבים איזה מסכנות, או איך הן יכולות לראות משהו או ללכת. ובהקשר הזה של צניעות ונשים ובחירה נשית בעצם, ראוי לציין גם את העטיפות הנשים העכשוויות. ב-2019 הייתה כאן תערוכה שנעצרה על ידי נועם ברעם בן יוסף, מבט מצועף, והיא בעצם התעסקה בעטיפות הנשים העכשוויות ובהשוואה ובדמיון בין נוצריות, מוסלמיות ויהודיות, ותופעת באמת העיטוף הרב הזה, שאחת הסיבות שצוינו על ידי הנשים היהודיות, זה באמת ההקשר של הצניעות, ושצניעות מקרבת את הגאולה. ועכשיו, בימי הקורונה, כשמסתובבים בשכונות החרדיות בירושלים, אפשר גם היה לראות את הפשקווילים שמדברים על זה שאם נשים תתלבשנה צנוע, אז תיעלם המגפה. בכלל, להאשים נשים במגפות בגלל שהן לובשות לא צנוע, זה משהו שאנחנו מכירים לאורך ההיסטוריה, לצערנו. את יודעת, אבל אפרת, האמא של כל הדבר זה סיפור מקרי על רבקה. נכון. בוא נזכור את רבקה, ובוא נזכור את הסיפור שאני קורא אותו עכשיו, על המפגש שלה עם יצחק. היא חוזרת עם אליעזר מבית הוריה, אחי הלבן וכולי, מגיעה לארץ, ואז מספרת התורה, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו וירא,
והנה גמלים באים, כן, היא מגיעה לשיירת גמלים. ותישא רבקה את עיניה, ותראה את יצחק, ותיפול מעל הגמל. המדרשים אומרים שרק התכופפה, לא ממש נפלה. ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? היא ראתה איזו דמות ודאי מרתקת. מי האיש הזה שבא לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח הצעיף ותתכס. הנה לנו כאן דוגמה, אחת מאמהות האומה מתכסה בצעיף במפגשה הראשון עם בעלה המיועד, וזה ודאי כנראה עניין של צניעות ולא בוטות של ההופעה בפנים חשופות. כי פנים חשופות זה בדרך, כמו שאמרת, נשים לא צנועות, או אפילו נשים מופקרות. וגם פה יש תקדים מקראי. תמר. בוא נזכור מה אומרת תמר. בסיפור על תמר כידוע, או פחות ידוע, לאחר שיהודה מתאלמן מאשתו, ושנה שלמה הוא כבר באבילות, הוא עולה לגוז את צונו לתמנתה, יחד עם רעהו הדולמי, ומסופר לתמר, הנה, ויוגד לתמר לאמור, הנה חמיך, עולה תמנתה, לגוז צונו. אנחנו צריכים לזכור שלאחר שתמר נישאה לבניו הראשונים, והם מתו, הוא הבטיח לה שהבן השלישי שאלה, כשיגדל, יישא אותה לאישה. על מצוות הייבום, מעין מצוות ייבום. הוא לא עשה זאת. תמר לא ראתה שום דרך אחרת להרות ממשפחת יהודה, אלא בדרך הנוראה הבאה, ותאסר בגדי אלמנותה מעליה. יש פה לראשונה תיאור שאישה יש לה בגדי אלמנות. פרשניהם, מהביניים אומרים בגדים שחורים וכו', כי זה מה שמכירים בתקופתם. ותאסר בגדי אלמנותה מעליה, ותכס בצעיף, מתעטפת בצעיף, ותתעלף, שפירושו ותתעטף, היא מתעטפת בצעיף, ותשב במקום כלשהו בפתח עיניים, אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שאלה גדל, והיא לא ניתנה לו לאישה. ויראה היהודה ויחשביה לזונה. מדוע? כי כיסתה פניה. פה דווקא הזונה הזו שמכסה פנים, אולי כדי לאתגר, אולי כדי לגרות, יש גם משהו בכיסוי שהוא מפתה. על זה עוד לא דיברנו. כיסוי יכול להיות שנאה, יכול להיות גם מפתה. אתה רואה ולא רואה, אתה רואה פחות או יותר את הגוף, פחות או יותר את הפנים, אתה רק רואה את העיניים, יש גם יסוד מפתה, אני חושב, בדבר הזה. זה נכון, יש בכתבים נוצריים מהמאות ה-15 וה-16, יש התייחסות לאנשים המכסות, המצועפות באירופה. גם באירופה היו נשים מצועפות, גם באזור ונציה, גם באזור מרכז אירופה וגם בספרד. וממש יש כתבים שיוצאים נגד זה, שהנשים שמצעפות לחלוטין את פניהן, הן בעצם פתייניות. בעצם הכיסוי והרצון לדעת מה יש מאחורי הכיסוי, הוא גורם שלילי בעיני אותו כותב. אני פשוט יכול להבין, בעלי מוסר חושבים כך, כי באמת, שוב יש מדרש. אני חושב שהמדרש הזה הוא ממש יפהפה, ואני חוזר עליו בכל מקום שמדבר עם חברים, בייחוד בחברה הדתית או הדתית הקיצונית יותר. כתוב בתורה, ויראה היהודה ויחשביה לזונה. למה? כי כיסתה פניה. למדרש קשה, כי על פי מה שמוקבל בזמניו שלו, הזונה דווקא הולכת בפנים גלויות ומפתות. אז מדוע יהודה חושב שהיא זונה כי היא כיסתה את פניה? אומר המדרש, אמר רבי חייא בר זיבדא, צריך אדם להיזהר עצמו, להזהיר את עצמו באחות אשתו ובקרובותיו. להיות מאוד זהיר ביחסיו עם בני המשפחה או בנות המשפחה, שלא ייכשל באחת מהן. וממי אתה למד? מיהודה, שכתוב ויראה היהודה ויחשביה לזונה כי כיסתה פניה שהייתה בביתו. שהייתה בביתו, גם בתוך הבית, היא הלכה כל הזמן פנים מכוסות, לכן הוא לא יכול לזהות אותה, שראה אותה בפנים חשופות. זה באמת היפוך מוחלט, אבל המסר פה הוא מסר מאוד מאוד ברור, ואולי לסיים את הנקודה הזאת של תמר ושל רבקה, יש לי מסורת שאני עוסק בה הרבה ולא מבין אותה. אולי תעזרי לי עד לפרש אותה, אולי אין בה שום דבר בעל משמעות. המדרש אומר, 2 הן שנתכסו בצעיף. 2 נשים בלבד בתורה, מסופר עליהם שנתכסו בצעיף. מי השתיים? תמר ורבקה. ושתיהן ילדו תאומים. לרבקה יעקב ועשיו, ולתמר פרס וזרח. פעמיים מסופר בתורה על תאומים, פעמיים על אמהות שהתכסו בצעיף, והמדרש מביא את זה כעובדה בלבד. האם יש קשר בין ההתכסות בצעיף לבין לידת תאומים? אני לא יודע. אני אפילו פוחד לחשוב מה עומד מאחורי זה. זה בהחלט מעניין, ואין לי רעיון מחשבה לפתרון. אין לי כיוון ללכת. אין לי כיוון. תראי, הפרשנים עוד
לא עוסקים בזה, כי המילים ברורות. 2 נתכסו בצעיף, ידעו אותם, אבל מה עומד מאחורי זה לא ברור. בכל מקרה, אולי מישהו מהשומעים או השומעות, בעקבות הפגישה הזאת, נקבל איזה אימייל, שמישהו יפצח לנו את הסוד הגדול של לידת תאומים בעקבות התכסות בצעיף. בכל מקרה, אם אנחנו כבר מדברים על התכסויות, אני חושב שהגברת שלפנינו היא הגברת המתאימה לעסוק בה. אז באמת דיברנו על רבקה ועל ההתכסות של רבקה בצעיף כשהיא נפגשה לראשונה עם יצחק, ובעצם מה שאנחנו רואים כאן לפנינו זאת הינומה לכלה. הינומה שנקראת דקטוך, זאת הינומה שהייתה מקובלת במזרח אירופה, וההינומה הזאת היא מסוף המאה ה-19 או ראשית המאה ה-20 ממזרח אירופה, ואנחנו רואים שיש חלק שהוא מכסה את השיער, והחלק, הטול הזה, הוא בעצם כיסוי הפנים. עכשיו, הינומה בהקשר של כלות זה משהו שמוכר לנו, ויש עליו דיונים כבר בספרות התלמודית, וכמובן מאוחר יותר, ובעצם השאלה היא מה זאת הינומה. חלק מהמפרשים אומרים שהינומה היא בעצם סוג של צעיף שמכסים את הפנים, ומפאת הצניעות, ושאותי הינומה בחתונה, שהכלה אותה הינומה, גם בשביל להדגיש את צניעותה, אבל גם יש איזו סברה או מחשבה, שזה בשביל שהחתן, זה מביע את זה שלא חשוב לו אופייה, כמו אופייה של הכלה. כן. יש שאומרים שההינומה היא בעצם סוג של חופה. החופה בעת העתיקה הייתה בעצם חדר בבית החתן או בית החתן. ואחרי שעבר זמן וטקסי החתונה והקידושין השתנו ואוחדו, אז בעצם החדר הזה בבית החתן או הבית החתן קיבל משמעות סמלית. משמעות סמלית כמו של החופה, אם אין בית קטן כזה. אם אין, כן, היא מחפה על בני הזוג, לפעמים זה עיטוף, או בטלית, או באיזשהו בד או בגד אחר, ויש שאומרים שזאת גם ההינומה. בהקשר הזה, מאוד מאוד מעניין לציין את חופת ההינומה, הקודו או הקודה, שאנחנו מכירים אצל יהודי קוצ'ין. יהודי קוצ'ין, דרום מערב הודו, לדעתי זה המקרה היחיד הידוע לנו של חופת הינומה, שהייתה תלויה בבית הכנסת, סמוך לארון הקודש. הכלה הייתה יושבת במהלך הטקס מתחת לחופת ההינומה הזאת, שהייתה נגללת מעליה, וגם החתן אחר כך היה מרים את חופת ההינומה לאחר הטקס או במהלכו, ובעצם זה איזשהו חפץ נורא נורא מעניין שמשלב ביחד את העניין של הינומה ושל חופה, וגם דומה מאוד לחפצים שאנחנו מכירים מהסביבה ההודית של האזור. אנחנו אומרים הרבה הינומה, כדאי להגיד משהו למילה הינומה. כי מה שאני ראיתי, לא כולם אומרים מה פירוש המילה הינומה, היא מופיעה כבר במשנה. בהקשר מאוד מעניין, אישה התאלמנה או התגרשה, לא על אף אחד מכל הנוכחים כאן בכלל, או המאזינות, ואז שהיא באה לבקש את מה שמגיע לה מרכוש בעלה, השאלה הייתה אם היא התחתנה כשהייתה אלמנה, או התחתנה שהייתה בתולה. יש הבדל גדול בשאלה איזה כספים היא תקבל. כשהיא אומרת, בתולה נשאתי, הייתי בתולה שנשאת אותי, או שלפני שהבעל התאלמנה, אבל מנישואים רגילים, הוא אומר, לא, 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 אלמנה נשאתי, מגיע לך חצי מהסכום. אם יש עדים שראו אותה יוצאת בהינומה, אומרת המשנה, אם יש עדים שזוכרים, כן, יהיה לך בהינומה, אז מגיע לה תשלום מלא, כי זה רק היה הופעתה של אישה שנישאה לראשונה. בעוד שנישואים שניים לא כללו הינומה, ומה שעוד מעניין, רבי יוחנן אומר, יש עוד ראיה. אם זוכרים שחילקו לילדים שקדים ואגוזים, סימן שזה חתונה ראשונה, כי בחתונה שנייה לא עשו כך. ואז אחד מפרשני המשנה, רבי עובדיה מברטנורה, מסביר את המילה הינומה. מה זה הינומה? הוא אומר, הינומה, יש אומרים שזה חופה של הדס,
כלומר לא בגד, אלא מין כיסוי של הדס מעל הראש, ויש אומרים זה צעיף. עכשיו תקשיבי לשם הינומה, שנותנים על העיניים ומתנמנמת בו. בהינומה יכולה להתנמנם כי לא רואים את עיניה, וזה זמן טוב קצת לתפוס איזה רגע של מנוחה. ואגב, כנראה זו מילה יוונית שפירושה צעיף, בכל מקרה זו ההינומה. ואני זוכר היום חתונות שהלכתי לחרדיות, שהכלה הייתה מכוסה ב-200 שכבות, הם לא בטוח שירת משהו לפניה, זה דבר חדש? אז זה מוכר לנו מחתונות חסידיות בעיקר. דרך אגב, הינומה זה משהו שקיים היום בהרבה מאוד קהילות יהודיות, לא יהודיות, נוצריות, זאת אומרת, אנחנו מכירים את העניין הזה של הינומה, וגם בחתונות חסידיות באמת, ההינומה, הדקטוך, הוא מאוד מאוד אטום, והיא מובלת לחופה הרבה פעמים. בעצם יש איזשהו מהלך שהכלה יושבת והחתן בא מעזרת הגברים ושם את ההינומה על פניה ואז מוליכים אותה. עכשיו, יש בעניין הזה של בעיניי, זה ככה מחשבה שלי, שבאמת העניין הזה של ההינומה והחתן שמסיר עוטה לה את ההינומה וגם מסיר את ההינומה, איזשהו עניין באמת של איזשהו איחוד של אחד לשני. בדומה לטקס הטבעות, או זאת אומרת הקידושין בכלל, איזשהו איחוד של שניהם אחד לשני. עכשיו, בכל הסיפור הזה של הינומה והכיסוי, אנחנו דיברנו על ההגנה, יש גם את העניין שמוכר לנו הרבה בטקסי מעבר. טקס מעבר. כן, שמכסים את מי שעובר או עוברת את הטקס, להגנה גם מפני כוחות מזיקים. זאת אומרת, כיסוי הפנים הוא גם באיזשהו אופן, איזשהו אקט כמאי, איזשהו אקט של להגן. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד משמעויות לעניין של מבטים ומבט ועין הרע, אז זה בעצם הגנה. עכשיו, גם כשילד קטן מתחיל ללכת לחדר בחברה היהודית המסורתית, חיידר בחברה, כן. אז בעצם היה נוהג באשכנז ואולי בעוד מקומות, שהוא לא היה הולך ברגל, אלא היו מרימים אותו על הידיים ועוטפים אותו בטלית או במעיל של אדם חכם ומבוגר כסגולה, גם כהגנה, כי הדרך היא מסוכנת. זה הזמן שאנחנו אומרים את תפילת הדרך, זאת אומרת, אנחנו כבר לא בנקודה אחת ועוד לא במטרה שלנו, והדרך היא מסוכנת, ולכן בדרך אנחנו עוטפים. אותו דבר ההינומה של הכלה, אותו דבר בכלל בכל טקסי המעבר, ואנחנו גם נראה אחר כך קצת גם בענייני האבלות והמוות. זאת אומרת, הילד יוצא מהבית, ילד אחד, ולאחר שהוא הולך כרוך בטלית מול השאויב, בחדר הוא כבר הופך לדמות אחרת. וזה עניין של המעבר, וברגע הזה עין הרע, אני חושב, זה הדבר העיקרי. בכלל חושב שחלק גדול ממנהגי החתונה, שאנחנו חושבים שזה צניעות או מה שלא יהיה, או הזכרת ירושלים, התחילו ממנהגים של פחד משדים. כך למשל לימדו אותי מוריי על שבירת הכוס. נכון. שזה לא זיכרון ירושלים, אלא להבהיל את השדים, או לתת לשדים את שלהם. כן, כמו בטקס יום הכיפורים, זורקים לשעיר לעזאזל משהו שיעזוב אותנו, אז אולי זה הדבר הזה. וכבר הזכרת התעטפות, חתן הולך תכריכים. נכון. יש לו אפר על הראש. ראיתי מקומות שהחתן מתעטף בטלית מתחת לחופה, לפעמים הוא גם עוטף את הכלה, אחר כך דרך הטלית. כלומר, כל הזמן התעטפויות האלה נכון. חוזרות לטקסי מעבר, טקסי התחלה וכיוצא בזה. זה בהחלט נכון. אוקיי, אז מה את אומרת לגבי אבילות? אז בעצם ההתעטפות שאנחנו מדברים עליה בטקסי חיים, היא גם מופיעה בטקסי האבלות. רגע, זה לא מצניעות, אני מתאר. לא, זה לא מצניעות, זה פשוט כי אני הולכת לגעת בחפץ. ובעצם העניין הזה שדיברנו עליו עכשיו, של ההינומה או הטלית שעוטפת את הילד, אז יש בזה גם באמת כל הזמן, ומה שגם אתה הזכרת, כל הזמן את האזכור הזה שזה גם קצת מזכיר אולי אבל, או עוטים עינומה על הפנים, גם כסימן לאבל על חורבן הבית, וגם כמין הגנה מפני כוחות מזיקים.
והעניין הזה של אבל וכיסוי הפנים באבל הוא מופיע כבר ממש מהמקורות המוקדמים, שבזמן אבל נהוג היה לכסות את הפנים. מדובר על גברים, אבל לא רק גברים, לכסות את הפנים. ובעצם כשאנחנו חושבים על הלבוש שהיה מקובל בעת העתיקה, שזה מין שכמיות או גלימות עם ברדסים כאלה, אז היה מקובל להפשיל את הברדס על הפנים. עכשיו, המנהג הזה של כיסוי הפנים או כיסוי רק הפה, יש כל מיני מנהגים, הוא התגלגל במהלך הדורות. זה מנהג, הכיסוי פנים באבל, מקובל גם באירופה, גם בחברות נוצריות, אלמנות או נשים אבלות היו גם נוהגות לעטות על פניהן צעיף. אבל אני רגע רוצה לחזור לעניין הפשלת הכובע של האבלים ביהדות. זה בעצם איזשהו מנהג שבשלב מסוים נעלם. לא בטוח שהוא נעלם, כי תכף נראה, אבל בעצם ההסתרה של הפנים, אולי בגלל שקראתי סברות שונות, אולי בגלל שבאמת הלבוש באירופה השתנה, ועברו ללבוש לא כל כך את הגלימות עם הברדסים, שזה היה מזוהה יותר עם עיקרים ונזירים, אלא יותר כובע ונגיד חליפה או משהו כזה, או מעיל נפרד, ואז היו מפשילים קצת את הכובע, אבל בעצם צורת הכובעים וצורת כיסויי הראש השתנתה, ואיפה שאולי נשאר לנו רמז לעניין הזה של כיסוי הפנים באבלות, זה דווקא בתכריכי גברים. בתכריכי גברים, ויש לנו דוגמאות שונות מקהילות שונות. אני הבאתי פה כובע מתכריכי גבר מאלזס, ובעצם אנחנו יודעים שאת פני המתים נהוג היה לכסות כבר מהעת העתיקה. אני קראתי איזשהו מקור שבעצם אומר שבתחילה לא היו נוהגים לכסות את הפנים, אבל בגלל שהנפטרים העניים, אז פניהם היו מושחתים, אז בשביל לא להתבייש, הם היו מכסים את פניהם, ואז בשביל ליצור שוויון בין כל המתים, בעצם היו נהגו לכסות את הפנים של כולם. כמובן שלכיסוי יש עוד משמעויות, שבאמת אנחנו מכסים. עכשיו, מה שקרה עם הכובע הזה מתכריכי הגבר, שזאת המצנפת או הכובע שהיו מלבישים על הראש, ואז היו מפשילים חלק ממנה על הפנים. ובעצם העניין הזה של ההפשלה על הפנים הוא משהו שאולי זאת השערה, זה נושא שאני עובדת עליו עכשיו לקראת תערוכה שאני מקווה שתהיה עוד שנה על תכריכים. אולי הוא נשאר באמת העניין הזה בתכריכים. בתכריכים אנחנו יודעים, עד היום, גם היום בתכריכים שמשתמשים בארץ, תכריכים משמרים בעצם מסורות לבוש מוקדמות, אפילו מוקדמות מאוד מאוד. אבל אם רגע לעבור מעניין המוות למשהו דומה. קודם כל במקרא מדברים על המצורע. מצורע, אומר עליו המדרש, הוא כמו אבל. המצורע היה אמור להסתיר חלק מפניו. אולי משום שהאמינו שהצרעת עוברת על ידי רוק או דברים מן אלה. חזרנו למסכות של ימינו שלנו, ולכן המצורע כתוב עליו שעל שפם יעטה. כלומר, יש לזה מעטה על הפנים, אבל תוך כדי שיחה נזכרתי בעוד סוג מסוים של הסוואה או עיתוי, זה הכהנים מברכים בבית הכנסת. הכהן מסתיר את פניו תחת הטלית, ויש הרבה מאוד קהילות שאסור להביט על הכהן בשעה שהוא מברך, למרות שלמעשה אין שום בעיה להביט עליו משום שהוא מכוסה. מה מסתבר? שבשלב מאוד מוקדם, הכהנים לא כיסו את ראשיהם בלבד, לא כיסו את ראשיהם, ולכן אסור היה להביט. אתה מתקרב אל הקודש. חזרנו למה שראינו בתחילת הדרך, הקודש הוא מסוכן, וכהן שמברך את העם בשם האלוהים ליד ארון הקודש, הוא סכנה גדולה, לכן כדי לא להביט עליו, אנשים היו מסתירים את עצמם. במשך הזמן גם הכהנים מסתירים, שוב, או בשל צניעות, או כדי לא לפגוע במסתכלים. אז בעצם אין טעם עכשיו להסתיר את הפנים שלנו, אבל עדיין מסורת נשארה, או כמו שאמרת, מסורת היא מסורת, ולכן עכשיו גם הכהן מסתיר את פניו, מסווה את פניו, גם המסתכלים מסווים את פניהם, ואנחנו חזרנו לאותה נקודה של הסוואות והסוואות.
אני חושב, כיוון שנותר לנו רגע זמן, אספר לך סיפור אחד מן המקרא, לא מאוד מוכר, וננצל את ההזדמנות הזאת על עוד הסוואה אחת, סיפור אחד שמופיע בספר מלכים א' פרק כ'. המלך אחאב, כאשר הוא כבש וניצח את בן הדד מלך ארם, צריך היה לדעת רבים להרוג אותו ובזה להסיר את הסכנה של הארמים מפני בני ישראל, אבל אחאב מסיבותיו שלו כרת איתו ברית ושלח אותו בשלום לביתו. הדבר הכעיס מאוד גם את האלוהים וגם את שליחיו, והסיפור הוא בערך כך, אספר לך אותו בראשי פרקים. אדם אחד מבני הנביאים מבקש מאחד מחבריו להכות אותו, כדי שהוא ראה מוכה וזב דם והוא פצוע. זה חלק מהעמדת הפנים. ואז אותו אדם, נאמר עליו, וילך הנביא, ויעמוד למלך על הדרך, הוא עומד מחכה למלך, ויתחפש באפר על פניו, הוא מתחפש באפר, א' פ' ר'. יש אומרים שזה אפר שהוא שם על פניו, כלומר אין מסכה, תראי את האדם מוכה ופניו גם ממוסכות, או אומרים שזה לבוש כלשהו, הוא מתחפש על פניו, ויהי המלך עובר, והוא האיש צעק אל המלך, מבקש את עזרתו. ומה מספר האיש המוסווה אל המלך? ויאמר עבדך, אני, יצא בקרב המלחמה, הלכתי להילחם, והנה איש שר, ויבא אליי איש, ויאמר שמור את האיש הזה. מישהו נתן לי לשמור איזה שבוי, ואמר לי, אם ייפקד ייפקד, אם הוא תאבד אותו, והייתה נפשך תחת נפשו, או כיכר כסף תשקול. או שתשלם כיכר כסף, או שתמות. ואז הוא אומר, אותו אדם, ויהי עבדך עושה הנה והנה, נזזתי לפה, והאיש הזה נעלם. אז אומר לו המלך, אין מה לעשות. אתה במו פיך הסכמת שזה יהיה משפטך, תשלם שקל כסף, או תוצא להורג. ואז האיש הזה וימהר, ויסר את האפר מעל עיניו, ויקר אותו מלך ישראל, שזה אחד מהנביאים, ואז הוא אומר לו, כה אמר השם, יען שילחת את האויב שלי, והייתה נפשך תחת נפשו, ואחאב חוזר הביתה, שר וזעף, משום שהאיש הזה הפיל אותו. אז לפעמים השוואה זה לא צניעות, וזה לא פיתוי, זה פשוט הסוואה לצרכים פוליטיים כלשהם במקרה מסוים הזה. זה סיפור מאוד מעניין שמוסיף לכל מה שראינו התייחסויות, פנים נוספות. כך שאנחנו הסווינו קדימה ואחורה, ממשה לכל הקשרים, לכהנים ולנשים ולאבלים וכו'. אין ספק שאולי, אפרת, ייסר לנו קצת את המסווה אל התופעה הזאת של ההסוואה וההסתרה. זמן נכון לסיים, כרגיל, בתודות, לא רק לך. אפרת האוצרת של לפחות חלק הביגוד אני מבין פה במוזיאון, אבל גם לדניאל שלו מהמוזיאון ותמר שטמפר מבית אביחי, שהם הכוח המניע את כל האירוע, בשורה ארוכה של אנשים נפלאים, שאפשרו את כל המעשה הזה מצילום ועד דאגה לארוחת הצהריים שלנו, שמותיהם יופיעו בהמשך הדברים על המסך, ובזה אני חושב שאפשר להיפרד, לומר שבשבוע הבא נגיע אל בצלאל, שרק הזכרנו אותו כאן, גם את חור נזכיר בשבוע הבא, ונשלח את כל האנשים הביתה בשמחה, לשבת שלום, בפנים חשופות ושמחות, בבשורות טובות בלבד. שבת שלום. שבת שלום, ותודה לפרופסור אביגדור שנען, שהיה מורה שלי, וכתמיד היה לי תענוג. תודה רבה. חן חן.